רבותיי, חתן התנ״ך העולמי לנוער יהודי תשע"ז בשנת היובל לשחרור ירושלים, סגיב לוגסי מישראל, תושב מעלות תרשיחא, תלמיד אורט מעלות. אדוני ראש הממשלה, תיגש עם החתן לברך, בבקשה, תיגש עם ראש הממשלה. אמרתי, מתי נראה את המקום הראשון בחידון העולמי מבית ספר חילוני? כי אנחנו, הרי כולנו עומדים על המסד הזה, ואתה עשית את זה היום, אביב, הרבה הרבה ברכות. אני לא רציתי שתחזיק את זה גם כל הזמן, אבל אתה אלוף.